תראו, אתם כנראה כבר יודעים מראש מה אני עומד להגיד בביקורת הזאת. The Last of Us היה ונשאר מאסטרפיס. אם מעולם לא שיחקתם, זו ההזדמנות שלכם להצטרף לג'ול ואלי בגרסה האולטימטיבית של ההרפתקה האכזרית שלהם. ואם שיחקתם בעבר ואתם טועים האם שווה לקנות פעמיים את אותו משחק במחיר מלא, אז דעו שהתשובה נמצאת עמוק בלב של כל אחד ואחת מכם. אבל בתכלס, לא, אין באמת סיבה. המשחק שיצא במקור ב-2013 קצר אינסוף תשבחות על הכתיבה, הדמויות ועיצוב המסכים הפנטסטי, ויש לא מעט אנשים שרואים בו המשחק הכי טוב אי פעם. אלה שלא שיחקו קרינה אוף טיים או בנג'ו קזוי כמובן. הרימייק החדש, שנקרא פשוט The Last of Us Part 1, מכיל את המשחק המקורי, הרחבה Left Behind, ומגוון תוספות מודרניות, מהאפשרות לשחק ב-60 FPS, לפוטו מוד, רטט מכל טוב, Adaptive Triggers, ומלא אפשרויות נגישות מגניבות שיאפשרו לכל סוג של גיימר ליהנות מהמשחק בצורה הנוחה ביותר. הביקורת הזאת טיפה טריקית. אני יודע שהרבה מכם שיחקו במשחק המקורי ורוצים לשמוע מה בתכלס חדש ברימייק, אבל לטובת אלה שלא שיחקו ורוצים לדעת במה מדובר, קבלו תיזהון. האנושות מוצבת בפני סכנת הכחדה ממשית כאשר נגיף מסתורי מדביק במהירות את רוב בני האדם וגורם להם להפוך לגידולים מהלכים ורצחניים. הכירו את ג'ול, אדם בעל יכולות הישרדות מרשימות במיוחד. ג'ול מעביר את ימיו בניסיון להשיג מזון, נשק ותרופות תוך כדי הימנעות מהנגועים. קורבנות הנגיף שגופם מכוסה בפטריות רעילות והפכו בפועל לסוגים שונים של מפלצות מביתות. ובמקביל לחימה בשורדים אחרים, ביניהם לא מעט פושעים ורוצחים המסוגלים להתנהגות מפלצתית לא פחות. הכל משתנה כשיום אחד ג'ול מקבל לידיו משימה בעלת השלכות קריטיות להמשך קיום האנושות. עליו להבריח נערה צעירה בשם אלי מחוץ לגבולות העיר ולהביאה לבית חולים מרוחק שם תיבדק תופעה חסרת תקדים. אלי היא הבן אדם היחיד שבא במגע ישיר עם הנגיף ולא נדבק. האם ג'ול ואלי יצלחו את כל המכשולים שבדרכם להעניק לעולם את התרופה למגפה הקטלנית? The Last of Us, בקרוב ב-HBO. סליחה על זה. בקיצור, העלילה מרתקת ומלאת רגעים מפתיעים, מרגשים וכואבים. ויותר מהסיפור עצמו, הכוח האמיתי של המשחק טמון בדמויות העמוקות והבלתי צפויות שעומדות במרכזו, שמשוחקות, מדובבות ומבוימות ברמה הגבוהה ביותר שנראתה במשחק וידאו. ונכון ל-2022, עוד לא הגיע המשחק שיכול לטעון לתואר הזה יותר מ-Last of Us 1 ו-2. סורי ארתור, זה לא אישי. הפרזנטציה ב-Last of Us 2013 הייתה פורצת דרך במובנים רבים. ומה לגבי הרימייק? המשחק, כמצופה, נראה טוב מתמיד על חומרת הפלייסטיישן 5 ובקרוב גם על ה-PC, אך למרות הערכתי הרבה למפתחת נוטי דוג, אני ממש מתקשה להאמין להצהרות כי המשחק נבנה לחלוטין מחדש. כן, המודלים נראים טוב בהפרש, התאורה, האפקטים והסביבות משופרות ברמות, ופה ושם ניתקל באובייקט שבמקור היה מקובע וכעת יכול לזוז ממקומו או להישבר, אבל בתכלס הרימייק נראה מאוד מאוד דומה לאיך שאני זוכר את המשחק המקורי. כשמסתכלים על סרטוני השוואות ישר נזהה הבדלים רבים, אבל בכנות, בזמן ששיחקתי בו לא היה רגע אחד בו אמרתי לעצמי, וואו, זה למה עשו לזה רימייק. ומה לגבי הגיימפליי? סלחו לי מראש מעריצי Last of Us, אבל אני תמיד הרגשתי שהפרזנטציה במשחק מחפה על משחקיות די בינונית. בסוף היום מדובר במשחק שבנוי בצורה ליניארית מיסודו, בו אנו עוברים ממקום למקום, נלחמים בכמה אויבים, סורקים את הסביבה בחיפוש קולקטיבלס, לא מרגשים במיוחד. עוד קרב, עוד סריקה וכו' וכו'. העלילה מחזיקה אותנו מושקעים והסביבות מעוצבות להפליא, אבל הגיימפליי עצמו לא באמת הביא משהו חדש לשולחן. קיוויתי שאולי כאן הרימייק יחדש ויפתיע, עם יכולות לחימה משופרות שילקחו מ-Last of Us 2, בו הקומבט והגיימפליי בכלליות היה מוצלח בהפרש. אבל זה לא המקרה. תנועת הפרון, ההצמדות לקרקע או ההתחמקות השימושיות מהסיקוול לא הגיעו לרימייק, ואם קיימים הבדלים משמעותיים בגיימפליי, מלבד AI קצת יותר מתוחכם, אני אישית לא הצלחתי לזהות אותם. וזה הטריק האמיתי בביקורת הזאת. אני לא יכול להגיד לכם שזה לא משחק טוב. גם אם לא ראיתי חידושים גדולים, עדיין התפעלתי מהנראות ונהניתי מכל רגע ב-15 שעות שלקח לי לסיים אותו. ופחות מזה לאלו שלא סורקים באובססיביות כל אזור במשחק.
אבל לכל אורכו של המשחק שאלתי את עצמי את אותן שאלות שעלו עוד שהרימייק הוכרז. למה לעשות רימייק למשחק לא ישן ולא מיושן במיוחד, שכבר קיבל רימאסטר לפלייסטיישן 4? לא חבל על זמן של מפתחת מוכשרת כמו נוטי דוג? ואיך סוני יצדיקו רכישה נוספת במחיר מלא של כותר שהוא בפועל אותו משחק מלפני כמה שנים עם עוד כמה פיקסלים ופריימים לשנייה? אז התשובות שהגעתי אליהן, חברים, וזו דעתי הלא מבוססת כמובן, הן שהמשחק הזה פותח בעיקר בשביל לחשוף עוד שחקנים לעולם של The Last of Us, בעיקר שחקני מחשב, כהכנה ליציאת החלק השני למחשב וחיזוק המותג בכלליות. גם דרך הסדרה ב-HBO, וכל זאת לקראת החלק השלישי שאני מאמין שנוטי דוג עובדים עליו במרץ. והמובן מאליו, רימייק זו דרך הרבה יותר קלה, זולה ונטולת סיכונים ליצור הכנסה מיצירת משחק חדש לחלוטין. האם ההחלטה הזאת תפגע בתדמית של נוטי דוג? אני לא חושב. בסופו של דבר, אחד מהמשחקים המוערכים ביותר אי פעם קיבל טיפול וצחצוח יסודי שיעשו אותו הרבה יותר נגיש ואטרקטיבי לשחקנים חדשים. מה רע? יש לא מעט משחקים שהייתי מת שיקבלו שימור דומה, והייתי בשמחה משלם מחיר מלא על רימייק מודרני שלהם. לסיכום, אם כבר יצאתם בעבר למסע המרגש עם ג'ול ואלי, קחו בחשבון שמדובר באותה גברת ברזולוציה מוגברת. יש פה אופציות חדשות כמו ספיד רן ופרמה דף מוד, כמה סקינים לדמויות ולנשקים, וכמובן מצב ביצועים המאפשר 60 פריימים בשנייה, שנראה פחות או יותר זהה למצב הרזולוציה, ולכן עדיף בהפרש. אז אלא אם כן אתם מתים לשחק The Last of Us שוב ושוב ושוב, או שמעולם לא שחקתם ורוצים לדעת על מה כל המהומה, לא תפספסו יותר מדי אם תשמרו את הארנק בכיס הפעם. הרימייק הזה עוד יגיע לפלייסטיישן פלוס במוקדם או במאוחר, וגם אם לא, אולי בעוד כמה שנים תוכלו לקנות את הרימייק הבא של Last of Us, הסופר רימאסטר פרו אולטימט מגה דילקס אדישן, אקסקלוסיבי לפלייסטיישן 6. אז זו הייתה הביקורת שלי ל-The Last of Us Part 1 הרימייק. ולמי שלא יודע, ערוץ גיימי חוגג עכשיו ב1.9 3 שנים מאז הקמתו. אז תודה רבה לכל אחד ואחד מכם שצופה, שמגיב, שעושה לייקים. אני אוהב אתכם, ורק בשבילכם הערוץ הזה קיים. יש לי הפתעות והודעות מעניינות בקרוב, אז בינתיים תנו לייק אם אהבתם את הסרטון, יירשמו אם אתם חדשים, חולה עליכם, ביי חברים.